קבלו את 6 השיטות שעוזרות לי לשמור על המשקל ואפילו לרדת בחג סוכות. אז השיטה הראשונה, שליטה במנות שאני אוכל. תשתמשו בצלחת קטנה יותר ותמלאו חצי ממנה בירקות. ככה תוכלו לאכול הרבה פחות קלוריות ולהרגיש סבבה עם זה. שיטה שנייה, סדר עדיפויות בארוחה. תתחילו מלאכול ירקות וחלבון רזה, ורק בסוף תגיעו לפחמימות. שיטה שלישית, אכילה מודעת. תאכלו בזמן שלכם ותיתנו לגוף שלכם לסבוע. ככה תמנעו אכילה מיותרת. והשיטה הרביעית, תנועה במהלך החג. לפני הארוחה תעשו איזושהי הליכה קצרה, תרגיעו את עצמכם 5 דקות. זה גם ישרוף לכם קלוריות וגם יהיה לכם כיף. שיטה חמישית, בחירות חכמות במשקאות. עדיף שתעדיפו מים וצמחים במקום משקאות מתוקים. זה פשוט קלוריות שאתם חוסכים והרבה ובחינם. ולשיטה השישית והאחרונה, תכננו מראש כמה קינוחים אתם אוכלים. תכננו את הארוחות שלכם וכמה קינוחים תאכלו. זה עוזר ליהנות בלי להרגיש רגשות אשם. וזהו זה, רק תזכרו, תהנו מהמשפחה, מהאווירה, מהחג, והכי חשוב, תשמרו על הגוף שלכם. שיהיה חג שמח.